אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת אילן גילון, כתושב אשדוד, ראינו המטווחת הראשית הבוקר הזה, ולצד הדיבורים על הפסקת אש, מה עמדתך בעניין? כי ראשי הערים, גם ראש העיר באשדוד, אומר, אנחנו לא רוצים הפסקת אש עד שהבעיה הזאת תיפטר לחלוטין, ונוכל לחיות בשקט שלם ובשלווה שלמה. אני גם לגמרי מזדהה מה ששמעתי מדוד בוסקיל, החברי בסדרות, ואנשים בהחלט, כל ילד בסדרות צריך לישון בשקט, וגם באשדוד, גם הילדים שלי והנכדים שלי צריכים גם כן לישון בשקט באשדוד. השאלה, מה מכאן והלאה ההישג הבא? אני לגמרי עם אלה שאומרים שצריך למקסם היום את היתרונות שיש, על אף שלא הייתה שום התלהבות מצידי או מצידה של תנועתי לגבי הכניסה לעזה בעיתוי הנוכחי, ובוודאי שאין שום התלהבות מכניסה קרקעית. אבל יכול להיות שזה בדיוק הזמן ללכת אחרי שמקסמנו. ואני לא אומר להפסיק את האש באופן מיידי, אבל להיזהר מאוד מכניסה קרקעית כרגע, ואני חושב שלא לכך מכוונים חבריי ראשי הערים, אלא ללכת כרגע ולמצות את כל מה שניתן למצות כדי להגיע לאיזשהו הסדר שבו מצרים חייבת להיות פקטור מרכזי בתוכו מבחינת האחריות שהיא תיקח. אני יודע שטוני בלר מגיע היום לארץ, אני יודע שפביוס נמצא היום. תראה, אלעד, זה בדיוק הזמן שמתחילים לעשות טעויות שהן טעויות קרדינליות. די בכך שפצצה אחת תיפול על בית ספר, או סינדרום כפר קנה, או תראה, כיפת ברזל עזרה והמשמעת של התושבים בכל המקומות עזרו, אבל אתה יודע, שחק לנו המזל חס וחלילה וחס, שלא יקרו לנו דברים יותר חמורים. ולכן יש מצב היום להתכנס לסיום של המעגל הזה. אי אפשר באופן, אני אגיד, אסטרטגי, כן, לפתור בעיות בצורה צבאית בעזה. ברור. אנחנו תמיד שוכחים שיש לנו איזושהי אחריות מסוימת לכך שהחמאס נמצא בעזה. הלא, אבו מאזן יכול היה להיות גם שולט בעזה. אני חושב שהיינו צריכים לעזור לו בזמנו. החל בהתנתקות החזית. זה מה שהיה בעבר, השאלה מה יקרה עכשיו. אבל בוא, העניין הוא לא לפקוט על חלב שנשפח, אלא כרגע, איך אומרים, בשום שכל, כי תראה, היצר נותן מיד שאתה רוצה להיכנס בהם עד הסוף ולתת להם, וכל אחד מאיתנו הוא בנוי באופן דומה ואנחנו מאוד רוצים. כמו שאמר נחמן שי במלחמת המפרץ, נשתה כוס מים ונראה מהם ההשלכות של המעשים שלנו. יש איזשהו מידע שאף אחד לא מתייחס אליו, ואני לא יודע, יש לו איזושהי אמיתות, כי גרשון בסקין העביר אותו וידוע כאדם אמין, גם בדיאלוג על שחרורו של גלעד שליט, כן, שלא בוחנים אותו, שדווקא היה איזשהו מסע ומתן להפסקת אש, לא בדיוק ברור מי התחיל, מי הפסיק. כרגע הזמן שהמנהיגים יורידו לעבוד, ולאט לאט להתכנס לאיזשהו סיכום שייתן שקט לילד בסדרות ולטווח ארוך.